שלום לכולם, מורי ורבותיי, לטובת החזנים ואלה שרוצים ללמוד, נדגים את כל נדרי, נוסח מרוקו המוכר לי. כבר במילה כל נדרי יש דיון, שהרי בארמית מקובל לומר קל, קל דכפין, קל חמירה וגם קל נדרי. אבל לא להתקוטט סביב זה, ואם מתארגנים אז לא באמצע התפילה, לפני כן להחליט מה אומרים, איך אומרים, ולא בחי, תמיד זו הצעה נכונה, בפרט שיכולה לגרום לאי הבנות ולגרום לתפילה לא להיות כסדרה. אז ככה, להיות בחוכמה בדברים הללו. אנחנו מתחילים. כל נדרי נוסח מרוקו. בישיבה של מעלה ובישיבה של מטה, על דעת המקום ברוך הוא, ועל דעת הקהל הקדוש הזה, אנחנו מתירים להתפלל את העבריינים כל נדרי. מיום הכיפורים שעבר עד יום הכיפורים הזה שבא עלינו לשלום. ומיום הכיפורים הזה עד יום הכיפורים אחר שיבוא עלינו לשלום. נדרנה לנדרי, ויש אומרים נדרי, ושבוענה לשבועי, ונידויינה לנידויי, וחרמנה לחרמי, ואסרנה לאסרי, כולי הון התחרטנה והון יהרה עבדיה הון שביטין ושביקין לשרירין ולקיימין, ונסלח לכל עדת בני ישראל ולגר הגר בתוכם, כי לכל העם בשררה. ואז הנוסח המרוקאי, שרוי לנו, מחול לנו, ומותר לנו. אני אומר רק פעם אחת. שרוי לנו ולכם ולכל ישראל, ומחול לנו ולכם ולכל ישראל, ומותר לנו ולכם ולכל ישראל. שרוי לנו ולכם ולכל ישראל, מפי בית דין של מטה. ומחול ומותר לנו ולכם ולכל ישראל, מפי בית דין של מעלה. סלחנה לעוון עם הזה כגודל חסדך, וכאשר נסעת לעם הזה ממצרים ועד הנה, ויאמר עמוני סלחתי כדבריך. סלחתי, אני חושב שיש שם דגש בכף, דגש קל, כדבריך. ברשות מוריי ורבותיי, ברוך אתה אמוני אלוהינו מלך העולם,
שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. ואז אומרים את קטע הזוהר.